לכולם, ועכשיו אני בדרך לאליפות ישראל. והפעם אני לא משתתפת, זה תחרות של קבוצתיים, ואני באה לעודד את מכבי תל אביב. וואו! אני ממש ממש שמחה, כי התחרות מתקיימת בהדר יוסף, ששם אני מתאמנת, וזה מאוד משמח, כי אני מכירה את המקום, ואתם באים יחד איתי לעודד את הבנות. אז ניפגש שם. זהו, הגענו למקום, זה ממש קרוב לבית, אז זה נוח להגיע לפה, ועכשיו אני בדרך. אני מבינה, יש פה מלא פשוט בנות שמתחרות, וזה קצת מוזר בגלל שאני לא מתחרה, ואני כאילו בלי הבגדים של האימון וכזה, אבל באתי לעודד את הקבוצה שלי, שינצחו פה את כולם. אני אכנס, אכיר את הסביבה, ואצלם לכם. רק שתבינו, חוץ מהשירים ששמעתי הם ברוסית, וזה כל כך מגניב כשאתה מבין רוסית ואתה מבין את המשמעות של כל השירים ששמים. הבנו שהן עוד מעט נכנסות לאולם, אמרו לי לבוא אליהן בשביל יעזור להן להתחמם וכזה. עמידה, עושים ישר צעד ולא יורדים, ואז תחת את זה שבוכן עשיתם, ירדו את זה. אוקיי, ידיים בצדדים, רלווה, 3, 4, וצעד, ולא ליפול, להמשיך. 1, 2, 3, 4, 5,
לקום, לחכות לפנינו. שוב, ידיים בצדדים, אלפי, שלוש, ארבע, ו... לסגור. בואו. ו... שתיים, שלוש. אחת. גל גלות. שתיים, שלוש. שלוש, ארבע. ושתייה. קום. Thank you.